אני רוצה לדבר איתכם על החלק השמאלי כאן. נתחיל אותו דרך קודם כל התפריט. תצוגה, הצג, הסתר, ויש לנו כאן את מה שנקרא חלונית הניווט. בחלונית הניווט אתם יכולים לראות שיש כאן סדרה לא קטנה של נושאים. וכל נושא שאנחנו נבחר נסמן אותו כאן, נוכל לראות אותו מופיע בחלק השמאלי כאן. אז אם בחרתי יעדים, או אם אני אלך לתצוגה, הצג, הסתר, ואני אקח אחד אחר בחלונית הניווט, למשל עץ דגם. אז גם זה נכנס. אבל האמת היא שלא על שני אלה אני רוצה לדבר, כרגע אני רוצה לדבר רק על הראשון. על הראשון שנקרא עמודים. ואני לוחץ עליו תצוגת עמוד ממוזרת. לפני שניגע באפשרות הזאת מה היא עושה, תסתכלו. מקודם, כשהיינו כאן בכלים, לא יכלנו להזיז את החלון הזה. החלון הזה הוא סטטי, בגודל קבוע, ברוחב קבוע. להבדיל, החלון הזה כן ניתן להזזה. רואים פה את הנקודות האלה כאן בנקודה הזאת, ואני יכול להגדיל ולהקטין. יש סיבה למה אפשר להגדיל ולהקטין, וכבר נדבר עליה. אבל לפני זה, כשאנחנו עוברים לתצוגת עמוד ממוזרת, אני יכול לעבור ולהשתמש בכל נושא כאן, ולראות כאן את המסמך הזה לכל אורכו. אני יכול לגלגל ולראות את העמודים בצורה שכזאת, וככה לעבור ולראות את המסמכים עצמם. על כל אחד מהאייקונים, מהדפים האלה, כשנקיש לחצן ימיני בעכבר, תוכלו לראות את האפשרות הזאת. הוסף עמודים, פרוס עמודים, מחלף, מחק, וכן הלאה וכן הלאה. את אותו תפריט נוכל גם לקבל דרך הלחצן הזה פה. כן? ואז נוכל לעשות את הפעולות המסוימות האלה. סתם לדוגמה, עמוד מספר 3 הוא מיותר לי, אז אני יכול, האמת היא, גם למחוק אותו מכאן. לחצתי, אתה בטוח, ואני אומר לו כאן אישור, והמסמך באמת השתנה. העמוד עצמו השתנה. בתפריט עריכה, אתם רואים, האפשרות בטל שמחקנו עמודים אינה זמינה. תיזהרו במחיקה עצמה. כעת, אם אני רוצה לשנות סדר של עמודים, נניח עמוד הראשון, הצעת מחיר, אני רוצה אותה בעמוד מספר 2, פשוט תגררו ותשימו אותו במקום המתאים. והנה כרגע, עמוד הפותח זה עמוד הזה, ועמוד השני זה יהיה עמוד הזה. אז ראינו כאן שאנחנו יכולים לטפל בכל מיני אפשרויות שכאלה. יש פה גם את האפשרות הגדל והקטן את הסמנל, את העמוד הממוזר. אז אם אני אומר הקטן, הוא נראה יותר קטן. למה שנעשה את זה כזה קטן? אם אנחנו נגדיל את התצוגה, שימו לב מה שקורה, אנחנו יכולים לראות 6, ואם תוסיפו עוד, גם יותר ויותר ויותר תוכלו לראות, וזה כמובן יהיה מאוד משמעותי כשיש לכם מסמך ארוך ואתם רוצים לראות את העמודים השונים כאן. אני מזכיר לכם, ימין בעכבר אפשר גם להגדיל, וגם בצורה שכזאת, עדיין, כשאני מגדיל ומגדיל ומגדיל, בואו נוסיף טיפונת, עדיין, עד שיהיה לנו 2 ברוחב, אפשר לטייל ככה בצורה לא מעטה, בואו נחליף בין העמודים, זוכרים? ואז העמוד הראשון הפך להיות העמוד המקורי, וככה תנו לו כמה שניות להתרענן, לרענן את התצוגה, וככה אנחנו יכולים לעבור בין הדפים עצמם. בהחלט אופציה שימושית. מאוד נוחה לשליטה בדפים עצמם, במסמך הגדול, שאנחנו רואים כאן את התצוגה המקדימה של כל אותם נושאים שרוצים לראות.